בתל אביב מגיעה לסיומה מערכת בחירות מעניינת ביותר. שלום לגלעד שלמו במטה חולדאי, ושלום גם לעמית ולדמן במטה דוב חנין. שלום לך. ספר לנו על האווירה. שלום שלום. גלעד שלמו, תודה רבה. במטה של חולדאי אנחנו רוצים לעבור למטה של חנין, שם נמצא עמית ולדמן. שלום עמית. בוקר טוב לך, אנחנו שומעים אותך היטב. מה קורה במטה של חנין? יש איזה אופטימיות לקראת שינוי שהולך להתחולל היום? אופטימיות זה עדיין מילה זהירה, אנחנו מדברים בעיקר על שינוי.